גמרא מסכת חגיגה, דף ה עמוד ב אומרת, בשמו של יעקב איש כפר חיטאיה, מאי דכתיבו ברבנן, וכי עוד לנצח לא יראה השחת, כי יראי חכמים ימותו. זה פסוק שומעים במזמור, מזמור מ"ט בתהילים, זה הפרק שומעים בית אבל. זאת אומרת, הפסוק, וכי עוד לנצח לא יראה השחת, כי יראי חכמים ימותו. כמובן, הפסוק שעצמו בעייתי, מה זה וכי עוד לנצח, הרי אדם לא חי לנצח, אדם בסופו של דבר יוצא מן העולם הזה, והפסוק ממשיך, כי יראי חכמים ימותו. אז איך אדם חי לנצח, זה שיראי חכמים שמתים, אז מה זה כי יראי חכמים ימותו? ומה יראי חכמים במיתתן יחיה, בחייהם על אחת כמה וכמה. אז הגמרא בעצם אומרת שיראי חכמים במיתתם הוא חי. זה כמובן מתקשר לכך שצדיקים במיתתם קרויים חיים, אבל מיתה זצה מדגיש פה כל שם מדי פעם, שרשעים בחייהם קרויים מתים, כי הם רואים את החמה בזריחתה ואינם מגיבים, מת לא מגיב, חי מגיב. אז אדם שהוא חי ביולוגית ולא מגיב לסביבתו, הוא מת. ולעומת זאת, אדם שהוא צדיק במיטתו קרוי חי מסיבה פשוטה, כי הוא ממשיך לפעול. ההבדל בין חי למת, חי פועל, ומת איננו פועל. האדם החי משפיע, והוא גורם לכל מיני תזוזות. וצדיקים במיטתם קרויים חיים, כי הם ממשיכים להשפיע עלינו. כי אדם שומע תורתם, הוא מתבונן בדמותם, הוא שומע, הוא שומע את מה שהם עשו, הוא שואל את עצמו, מה היה אומר לי מורי ורבי לעשות במציאות כזאת? וכך הצדיק במיתתו ממשיך להשפיע עלינו. ועל כן, אומרת הגמרא פה, שכמה עורך חכמים במיתתם יחיה, ולזה התכנסנו היום. כדי בסופו של דבר לראות חכמים במיתתם כדי לחיות, או יותר נכון, אותם צדיקים שקוראים חיים לשמוע את מעשיהם. וברוך השם זכינו ששני אנשים שהיו קרובים לרב עמיטל וזכו להתבונן בו, כל אחד מזוויתו, אחד רב דני טרופר שזכה לפעול הרבה מאוד ביחד עם רב עמיטל, גם במישור החינוכי, גם ובעיקר במישור הציבורי, ובסוף עמיטל אפשר לומר שמישור הציבורי היה גם המישור החינוכי, הוא דאג לעם ישראל והיה לו הרבה מה לומר הרבה מה לומר ברמה הציבורית שהיו בסופו של דבר תורה שחיה ומחנכת, והבדני זכה להיות איתו, לעבוד המון המון שנים ולפעול יחד איתו ולראות את אותו חכם בחייו, והוא נזכה שהוא יוכל לספר לנו על החיים מתתו. והרב אסי שנמצא פה כל יום, היום אנחנו מגייסים אותו כאדם שהושפע עמוקות מאב עמיטל, גם כחניך, ולאחר מכן זכה גם להתייעץ איתו כמחנך, והוא ידבר גם כן על עולמו החינוכי של אב עמיטל, ששני עולמות הללו היו שטובים אצלו יד ביד, ולכן שני הדוברים פה ישלימו איש את רעהו, וכל אחד יהיה את דמותו, כדי שנוכל לראות חכמים ולחיות. אני אספר לכם, תחושה מוזרה לי להיות בבית מדרש הזה, שהייתי מאוד קרוב לשתי דמויות, גדולי ישראל שניהם, שאינם כאן היום, רב עמיטל ורב ליכטנשטיין, במשך עשרות שנים הייתי קרוב לשניהם, והיום אני רוצה קצת לשתף אתכם עם האישיות המיוחדת, הדמות של הרב עמיטל. אלף, אני לא הייתי תלמיד בישיבה. גם לא הייתי רם בישיבה, לא עבדתי בישיבה. אבל הוא היה דמות מאוד מרכזית בכל החיים שלי.
הוא דמות שבעצם היה בו משהו מאוד מיוחד. היה לו עוצמות אדירות וגם כן עדינות. שני הדברים חיו בכפיפה אחת בתוך הרב עמיטל. בשנת תשל"ד, 1970, אני הקמתי את גשר. מפגש בין דתיים וחילונים. נו, היום יש עשרות גופים שעושים את זה, זה מאוד פופולרי. כשאני הקמתי את גשר, לא היו מפגשים בכלל ביניהם. וכשאנחנו באנו על בשורה, הייתה חשדנות גדולה. והפגשנו, עשינו את הסמינריונים הראשונים של תיכוניסטים דתיים וחילונים ודתיים בישיבה. לא, לא, לא במקום הזה, בניסנים הירדנים בכפר עציון. שם עשינו את זה. והיו התקפות אדירות עלינו משני הצדדים. החילונים אמרו שאנחנו מחזירים הילדים בתשובה. והדתיים היו משוכנעים שנקלקל את הילדים שלהם. עכשיו, הרבה סבלו אותנו. אבל רב עמיטל, הוא היה על ידי לתת את התמיכה שהייתי כל כך זקוק לה באותו זמן לעמוד בזה. הוא היה איש חזון, הוא ראה משהו גדול בזה. הוא ראה טרגדיה בפערים שהיו בין הדתיים וחילונים. וכאן הוא ראה ניצוץ של איזה שינוי שמתחיל להיות. היה לו גם כן חשיבה מחוץ לקופסה, תמיד. אני אתן לכם שתי דוגמאות של דברים שאני עדיין זוכר מהשנים הראשונים האלו של גשר. אחרי ההתקפות היו, והדתיים, אם אתה כבר מביא חילונים, למה אתה לא מחזיר אותו בתשובה? למה רק לתת להם קצת יהדות? ואני פחדתי, נחזיר אותו בתשובה, לא יבואו עוד. אז הלכתי לרב עמיטל והוא אומר לי ככה, דני, הוא אומר לי, תגיד לי, מי יודע מה חשבון אצל הקדוש ברוך הוא, מה יותר חשוב? לקחת אדם אחד, 10 צעדים קדימה, או 10 אנשים צעד אחד קדימה. אתה תעשה מה שהחושים שלך אומרים לך. וגם כן היה מקרה שאיזה הורה, זה לא הורה, זה מורה, שתקשר אליי, איזה דתי בא לסמינריון של גשר, והוא נהיה חילוני. לא קורא לזה דת לשעס. חילוני. אז באתי רב עמיטל, הייתי צעיר, זה הפריע לי מאוד. אז רב עמיטל מחייך ואומר לי, דני, תגיד לי, לא קורה שכל יום דתיים נהיים חילונים? מי שיכול להפוך להיות חילוני בסמינריון של גשר, חיפש דרך החוץ ומצא אצלך. אל תדאג, אתה תמשיך בדרכך. דברים כאלו הם כל כך חשובים. התמיכה הבלתי מסויגת שהוא נתן. הייתי מבקר אצלו, נסענו בעצם איזו ידידות מיוחדת. הייתי מבקר אצלו בבית, פעם בשבועיים, שלוש, והיינו יושבים שתיים שם, הייתי יושב על הספה, הוא בצד מרים, אשתו על ידו, ואיזה חום ואיזה חוכמה הייתי מקבל שם. ושם אני ראיתי אדם עם חושים, חושים לא רגילים, לחוש מה קורה בעם ישראל. זה משהו שקשה לי להסביר. אבל היה לו את זה. הוא היה אדם במיטל עם תחושת הודעה עצומה. שמע, הוא כל זה נראית לו הרגשה. הוא שרד את השואה, היחיד במשפחה. הגיע לארץ ישראל. חלום של יהודים במשך 2000 שנה, למדינת ישראל. הוא למד תורה כאן, למד תורה גם בונגריה. הוא זכה להתחתן עם נכדה של ראש הישיבות בארץ ישראל, הרב איסה זלמן מלצר, ונהיה ראש ישיבה. הוא הייתה לו הרגשה, הטוב כי לא חלו רחמך. פשוט האהבה שהקדוש ברוך הוא מראה לו, זה היה קשה לו להבין את זה. היה מאוד קרוב לתלמידים שלו.
המשבר שהוא עבר במלחמת יום כיפור, כששמונה תלמידים נפלו, קשה לתאר. אני לא הייתי מגויס אז, עדיין. והייתי אצלו הרבה פעמים. ובעצם אני עדיין זוכר, אחרי המלחמה, כשהוא נתן את ההספד המפורסם שלו, שמונה נסיכי אדם על שמונה תלמידים, באתי אליו לילה אחרי זה, והוא היה בסערה רגשית. והוא אומר, דני, אתה לא יודע כמה זה היה קשה. אמרתי, אביטל, זה כל כך טוב ומדויק. הוא אומר, מה זה מדויק? אתה צריך להבין, יושבים שם הורים של שמונה תלמידים. איך אני אומר משהו מדויק על הבן שלהם, ושאני לא אדבר חס ושלום דקה יותר על התלמיד זה מהתלמיד הזה? הכל יהיה מדוד. איזה רגישות יש לאדם שחושב ככה, שמבין בעומק את הכאב של ההורים. והיה לו עוד משהו מיוחד. וזה ראיתי רק אצל שני אנשים בחיים. צדיק באמונתו יחיה, אנשים שהיו יכולים להיות המנהיגים של הציבור שלהם, אבל ויתרו את זה בגלל אמונתם. אמרתי את זה בהספד שהיה ב-30, אתם לא הייתם התלמידים, אז אני חוזר על זה עכשיו, שחשוב להבין את האדם. אני למדתי אצל רב סולובייצ'יק. עכשיו רב סולובייצ'יק היה הנכד של רב חיים, היה גאון עולם, בא לארצות הברית, היה מבריק, ובעצם הוא היה מיועד להיות הבכיר של ראש הישיבות בארצות הברית. גם בשביל הלימוד וגם בשביל היחוש שלו, הכל, וגם הדיבור, כשהוא היה מדבר, הוא מדבר בחסר עליון. ובשנות ה-40 הוא היה חלק מכל ראש הישיבות, היה חלק מאגודת הרבנים וכו'. אבל ברגע מסוים, הוא לא יכול להאמין בדרך הזה. הוא אומר, איך אפשר לא להתייחס למדינת ישראל? ההתעלמות ממדינת ישראל, הוא לא היה הרב קוק, רחוק מזה, הוא לא האמין במשיחיות. אבל, הקדוש ברוך הוא עשה משהו, איך אפשר להתנער מזה? ולימודי חול, איך אפשר לא להיות אינטליגנטים במובן הרחב? אז רב סולובייצ'יק ויתר על המנהיגות, ונידו אותו. או כשהם צריכים אותו, קראו לו, אבל נידו אותו. גם רב עמיטל, תדעו שהוא היה מיועד להיות הראש של הציונות הדתית. הוא יש כריזמטי, לחם במלחמת העצמאות, היה ראש ישיבה, חנן פורט שהוא היה אליל של הנוער, היה מאוד מקורב אליו, הוא היה מסד הקדושן של חנן. אבל פתאום הוא ראה משהו קורה לציונות הדתית שהיה נגד אמונות שלו. אצלו, אם הייתי צריך לומר, מה יש סודות של התורה שלו, הכל נבע מתורה, אבל יש שלושה דברים שאני שמעתי ממנו יותר מכל דבר אחר. מוסר, מוסר צריכים להיות מוסריים. ארץ ישראל, המרכזיות של ארץ ישראל, וגם כן קידוש השם. והוא חשש של הציבור שלנו, בגלל המסירות היתר לארץ ישראל, מאבדים את החושים המוסריים ויעלולים לעשות חילול השם. הרי הוא הבין שהציונות הדתית יש להם תפקיד מאוד מאוד מיוחד. הוא אומר שיש שליחות של הציונות הדתית. דיינו, להבטיח שיבנה איזו חברה במדינת ישראל לפי חזון הנביאים, חברה מוסרית. שישפיע לא רק על כל העולם כולו. הוא מצטט את המאמרים שלו כמה פעמים, את הרב קוק, להוציא את האנושות מתחת סבל נורא של צרות רוחנית וחומרית ולביאם לחיי חופש, מלאי הוד ועדן. היה לו תפקיד קוסמי לצירות הדתית. זה התפקיד שלנו. ובמקום זה, מה הוא ראה? הוא ראה משהו שהבהיל אותו. הוא אומר שהכל מצטמק
אנחנו הופכים להיות גוף שיש לנו מנצמים לנושא אחד בכל כוח ובכל מודנו, ארץ ישראל. אבל הוא פחד מישר, פחד מוות. הוא פחד שהכוחות הדימים שלנו מופנים בכיוון אחד, במקום להיות משפיע על הכל, אנחנו הופכים להיות נישה. תבין את התפקיד שהוא ראה לציונות הדתית, תרשו לי לספר לי סיפור אחר שתבינו את זה. אתם לא מכירים אותו. היה אחד ישעיהו ליבוביץ' שכל מי ודורי מכיר את השם הזה, הוא היה פרופסור, הוא היה ליברל, סופר ליברל, עם דעות קיצוניות, לא ליברליות. הוא פעם סיפר לי שהוא כתב בשנות ה-50, תחילת שנות ה-50, סדרה של מאמרים בארץ להפריד דת מהמדינה. הוא קרא טלפון מבן גוריון, קראתי עם הערים שלך, אני רוצה לדבר עםך. נו, אז הוא גר, ילמץ גר ברחוב וסישקד, הוא הלך לדירה של בן גוריון. אז בן גוריון אומר לו, למה אתה רוצה להפריד דת מהמדינה? אז ליבוביץ' בדקו שואל, למה אתה רוצה דת שיהיה במדינה? אז בן גוריון אומר, אם הדת במדינה, אני יכול לשלוט על זה. אז ליבוביץ' אומר לי, זה בדיוק הסיבה. התפקיד של הדת להיות המצפון של המדינה. בשביל אנחנו כאן, בסדר רבי טל אמר, להיות הכוח המוסרי, לעשות קידוש השם. והוא היה ממש חרד מחילול השם. והוא ויתר על המנהיגות בזה שהוא הלך נגד כל שאר הציונות הדתית. הוא דיבר על נושאים של שלום. הוא חושב שזה מוסרי. הוא לא יודע אם אפשר להגיע לזה פרקטי או לא, זה לא משנה. הוא אומר, לא ייתכן שאנחנו שמייצגים את התורה לא מייצגים את הנושא של שלום, שזה כל כך מרכזי אצלנו. והחושים שלו, זה, אני זוכר את זה, בסוף שנות ה-70 הוא אמר לי שהיא באה אליו, הם יעשו משהו משוגע. אמרתי, לא יעשו משהו משוגע. הוא אמר לי, הם יעשו משהו משוגע. ואז בא המחתרת היהודית. הוא הרגיש את זה כל הזמן. האנטי-ממלכתיות שהיה בפינוי ימית, שאנחנו אמרנו לוחמים נגד החיילים שלנו, זה זעזע אותו. היה קשה לו. וכשרבין נרצח, אני לא אשכח את הלילה הזה, באתי אליו הביתה. הוא היה הרגש. הוא אומר, דתי זה, הוא אומר לי, דני זה דתי, דתי הרג אותו, אמרתי, רצח אותו, אמרתי, רבי טל, אנחנו לא יודעים כלום עדיין. הוא אומר, דני, רק דתי היה רוצח אותו. בסוף פרומים את טלוויזיה, אני יושב איתו, רואים תמונה, יגאל עמיר, ומסביבו שוטרים, הוא בלי כיפה. אמרתי, אתה רב רבי טל, הוא לא דתי. אז הוא אומר לי, דני, אל תהיה נאיבי, הוא דתי. ברור, דתי. הוא ראה מה קורה ציונות, את החושים שלו אמרו לו מה שיהיה. והוא יהיה חרד. והוא ידע הוא קרוע. הוא אהב כל כך את ארץ ישראל. והוא מצד זה, קצת שני, רואה מה שקורה מסביבו, זה נורא. הוא תמיד האמין בדבר של מורכבות. הוא פחד מאוד מפשטנות, מי שרואה רק איזה ראייה של לייזר, ככה, לא רואה שום דבר בצדדים. הוא אומר, הכל מורכב. הדרך שהולכים בפשטנות של הציבור שלנו, והוא ויתר על המנהיגות. ואני אומר לכם, לפגוש אנשים בחיים שמוכנים לוותר על מנהיגות בגלל אמונה שלהם, על זה נאמר צדיק באמונתו יחיה. ואני אומר, אני זכיתי להכיר שניים כאלה בחיים, ולא זכיתי, והכרתי עוד אחד היטב שלא עשה את זה. ואני לא אומר זה, ואני לא אכתב על זה, ואני לא אומר להפך מזה. אבל הדבר הזה היה נורמלי. שלא ויתר. זה קשה לוותר על דבר כזה. אני גם כמר עוד דבר, כולנו, לא יודע זה גם בסרטים כאן, אני יודע, המיטל השיר שהיה אהוב אצלו, היה ותאר ליבנו לעבדך באמת, היה לו איזו מנגינה מיוחדת, הוא ישר את זה, עומד באמצע, בדבקות ממש, שר ותאר ליבנו לעבדך באמת עם התלמידים מסביבו.
אצלו באמת היה דבר כזה. הוא רצה לעבוד השם באמת. הוא אדם כל כך ישר ומוסרי. קשה להבין. אני אומר לכם סיפור שאני יודע בגלל שאני הייתי בפנים. הייתי איתו במימד, מפלגה שניסינו לעשות, נקשר לבו של צעירות דתית בדרך במרכז, לא בצד ימין. לא נכנסנו לכנסת. בסוף נשארו הרבה חובות. לאט לאט כיסינו את החובות, נשאר 50,000 דולר חובות. נשארו. יום אחר אני אצלו, והוא אומר לי, דני, לקחתי את הכסף שלי ושילמתי את כל החובות. אמרתי, רב מיטל, למה אתה אישית? מה זה? הוא אומר לי, דני, זה שאנחנו נכשלנו, הדפוס צריך לסבול? הוא התפיס בשבילנו, אנחנו אחראים. לא יראו מושג של פשיטת רגל או משהו כזה. מוסרית, אנחנו חייבים. כמה חודשים אחרי זה הייתי בארצות הברית, הוצאתי את הכסף ממישהו, דני אברם, שהוא היה חבר משותף שלנו, אדם שלא הרגיש את ה-50,000 דולר. אבל זה היה האדם המיוחד הזה. ואני אומר, כשאני מסתכל בחיים שלי, הוא היה אדם שהיה לו כל כך הרבה השפעה עליי אישית וגם על החיים הציבוריים שלי. לא עשיתי שום דבר בלי להתייעץ איתו, לדבר איתו. אף פעם לא יצא מושג של דעת תורה. הוא היה יושב עםך, מדבר, מנתח. תמיד שכל נותן לך הרבה. ואתם כאן זוכים כאן ללמוד בישיבה שהוא ורב ליכטנשטיין בנו. ורק תדעו שזה אמיתי מה שמספרים, אני זוכר את זה, הוא אמר לי את זה. כשהוא היה הקים את הישיבה, הוא לא רצה להיות ראש ישיבה. הוא חלם להביא לכאן תלמיד חכם גדול להיות ראש ישיבה. עליו, מעליו. הוא היה ענב. והביא את רב ליכטנשטיין, רק רב ליכטנשטיין סירב. הוא אומר, שנינו ביחד. זה האיכות של האדם שהיה רב מיטל. ואני אומר, אני זכיתי להכיר אותו. יש כמה אנשים בודדים כאן בבית מדרש שזכו כמוני, ואני אומר שכולכם זוכים ללמוד בישיבה שהוא הקים וקים, ושהרוח שלו עדיין נמצא כאן. יהי זכרו ברוך. ברשות ראשי הישיבה, רמי, משפחת עמיטל וכל הקהל, אני אדבר על שלוש נקודות, שלושה קווים במשנתו החינוכית של הרב. אני אדבר על האמון, על הזהות הברורה ועל אמונה תמימה ושכל. אבל לפני כן אני רוצה להגיד תודה לרבנית עמיטל, היא לא פה איתנו. באחד המפגשים שלי איתה, שאלתי אותה איך זה היה להקים את הישיבה, איך זה היה לגור בכפר עציון, אני גר שם היום, בתנאים קצת אחרים, איך זה היה לגור שם בניסנים האלה, ולבוא לשם כל שבת שנייה. אז הרבנית אמרה לי, זה בכלל לא הייתה בעיה, מאוד אהבתי את זה. והדבר הזה הוא, אני חושב, מאוד מאוד משמעותי לנו, בתור תלמידים בישיבה, הכרת הטוב. הרבנית על כל מה שהיא עשתה עבורנו, ואני רוצה לצטט עוד משפט אחד של הרב גלעד, מהדברים שנמצאים בספר לעובדך באמת, הוא פונה לרבנית. האצילות של אישיותך הקרינה רבות לא רק על דמותו כאדם, אלא גם על הרב עמיטל כמנהיג ומחנך וכמורה דרך. ואני אומר, לא רק על כך, אנחנו תלמידיו ותלמידי תלמידיו, חייבים לרבנית תודה. טוב, עכשיו אני רוצה לדבר על האמון בתלמידים. וזה לא רק אמון בתלמידים בנו כתלמידים, אלא הרעיון של אמון בתלמידים. אז אני חושב שהדוגמה אולי הכי בולטת לדבר הזה, זה הרעיון של חינוך דרך שתיקה. הרב עמיטל אהב לצטט את
את הגמרא, בעצם את מור מסלונים, על מילה בסלע ושתיקה בתרי, שדרך אגב הייתי צריך להפתיק עכשיו, כי הרב עמיטל אמר שמה שאם תאמר אותו תקבל עליו סלע, אם תשתוק אותו תקבל שני סלעים. זה המשמעות של מילה בסלע ושתיקה בתרי, וטוב, אני צריך להמשיך לדבר, אז אני אדבר, אבל בעיקרון זהו. זה היה הרעיון שהמסרים עוברים בשתיקה. וטוב, בתור תלמיד זה היה מאוד מאוד קשה הדבר הזה, שטוב, מה הרב אומר? ואני חושב שאחד הדברים שעומדים מאחורי השתיקה הזאת, זה אמון מאוד מאוד גדול בך, בתור תלמיד, שתבין לבד. כלומר, אני אשתוק את זה, ואתה תבין מה אני מתכוון. טוב, אז זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, הוזכרה פה במילה, היו כל מיני מחלוקות פוליטיות בציבור הישראלי, ושחלקן הגיעו גם לישיבה, זה קשור בפינוי עמית, אחר כך בהסכמי אוסלו, אחר כך גם בהתנתקות, והרבה מאוד פעמים הרב עמיטל עמד פה ודיבר, ואחרים עמדו פה או במקומות אחרים ודיברו, אני זוכר את התקופה שבה שיחה של הרב עמיטל בבית מדרש, ואחרי השיחה של הרב מדן באודיטוריום, ותמיד זה היה, אתם תשמעו בתור תלמידים ותחליטו לבד. אני מאמין בכם שאתם תבחרו מה שנכון, מה שנכון לכם. יש לי אמון מלא בכם שאתם יכולים לשמוע גם אותי וגם אחרים, ולקבל את ההחלטות בעצמכם. נקודה שלישית שקשורה לעניין הזה של האמון, במפגש שהתקיים בבית משפחת עמיטל, תמיד היינו מגיעים לשם עם תלמידות מהמדרשה בעין הנציב, המפגש תמיד היה בין 3-4, תלמידה קמה ב5-4 ומצביעה ואומרת שיש לה שאלה קטנה, שאלה קטנה זה איך מצליחים בחינוך ילדים. אז הרב עמיטל אומר, טוב, זאת לא שאלה קטנה, אבל בכל זאת אני אענה לך, והוא אמר שני דברים, הוא אמר שצריך, הורים צריכים לאהוב את הילדים שלהם, זה הדבר השני, אבל הדבר הראשון הוא אמר, צריך שיהיה כנות, לא לזייף, לא לעשות הצגות, רק מה שיהיה באמת אמיתי, יהיה סיכוי שהוא יעבור. ושוב, גם פה, הרעיון הזה של אמון, שאתה מאמין בתלמיד, בהקשר הזה בבן, בילדים, שיקלטו את המסרים רק אם הם יגיעו באמת, יגיעו באמת ולא מתוך הצגה. הדבר האחרון, זה כבר ממש מפורש, כל מה שאמרתי עד עכשיו היה בעצם מיותר, כי הדברים כתובים בצורה מפורשת. הפרק האחרון של הספר הזה, שאחר כך אני אתייחס אליו עוד פעם, הוא על יכולת החלטה עצמאית, והרב עמיטל מאוד מאוד, כן, הדגיש את הרעיון הזה, שאדם צריך שיהיה לו יכולת החלטה עצמאית, והתפקיד של בעצם של הרב הוא לא ליצור איזושהי תלות, אלא ההפך, ליצור תלמידים שיוכלו ללכת בדרכם, ולאו דווקא בדרכו. אני רוצה להעיר פה שני דברים שקשורים למחירים של הדבר הזה. כלומר, מצד אחד, באמת הרב עמיטל היה לו אמון מאוד מאוד גדול בנו. מצד שני, היו לזה צדדים גם לפעמים קצת לא ברורים. אז צד אחד, זה סיפור שהיה מאוד סוער בשיעור שלנו. כשהיינו בשלט, אז נהגו החבר'ה לתפוס טרמפים על מדים. היום לדעתי כבר פחות עושים את זה, אבל פעם זה היה מאוד מאוד מקובל. לאדם על אזרחי לא היו עוצרים, לאדם על מדים היו עוצרים, אז אנשים לבשו מדים ביום שישי אחרי השיעור הולכים לבוש מדים, יורדים לצומת ותופסים טרמפ על מדים. והיו כאלה שחשבו שהדבר הזה הוא בעייתי, כי זה שימוש ברכוש הצבא בלי רשות. טוב, אז באיזושהי שבת, בתי, שאלו את הרב עמיטל אם מותר לעשות את זה. והתשובה הייתה, גם כן, מימרה שהייתה אהובה עליו, דאמר אבונה, כיוון שהדבר אדם עבירה ושנה בו, הותרה לו. טוב, אז אני יכול להגיד, אני הבנתי, יש פה עוד אנשים פה מהשיעור שלי, אני הבנתי שהוא מתכוון להגיד שזה אסור. כי היתר של רבונה, זה אומר שעשית משהו לא בסדר, אז אין היתר של רבונה. ואחרים בשיעור שלי אמרו, טוב, הרב עמיטל אמר שיש היתר של רבונה. אפשר להשתמש ביתר של רבונה והמשיכו לנסוע עם מדים. טוב, עברו שנים, ואז מתישהו, אני לא יודע, הסתכלתי בעלוני שבות ישנים, לא זוכר באיזה הקשר עשיתי את זה, וגיליתי שהיה מאמר של רב יואל בן נון על שימוש במדים בשלט, שבו הרב יואל יוצא בשצף קצף על מי שמשתמש במדים בשלט, שזה גזל ועוד איסורים, ואחר כך יש תגובה של הרב עמיטל בעלון שבות שאחריו, ופעם עלון שבות דווקא שחזר אותו דבר, אז היה גרסה הזאתי, והרב עמיטל כותב שזה בעיה משמעתית. זה לא כל הדברים שרבי יואל כתב, הוא קצת הפליג, זה רק בעיה משמעתית. אז טוב, אני חייב להגיד, אני לא יודע אם זה אסור או מותר. זה שכנראה הוא לא רצה שיעשו את זה, אבל אם זה איסור, אני לא יודע.
אז הדבר, הראשון שאני רוצה להגיד, שבאמת בהקשר הזה של האמון, לפעמים באמת לא מבינים אותך, ופה אני רוצה לצטט עוד ציטוט מדברים שכתב הרב שלמה ישי שנמצא פה, בסוף דברים שהוא אמר בעצרת השיבה שהתקמה בישיבה, אז הוא כותב ככה. שמעתי בעיניים דומות תלמידים החשים צער, כי הקשר שלהם המעשי עם הרב עמיתה לא היה הדוק, בפרט לאחר שעזבו את הישיבה, והם חשים תחושה של החמצה וצער על כך. הפער בין הקשר הרוחני-נפשי לביטויה המעשי קשה להם. ואומר פה הרב שלמה, אני מחזק את ידיכם, אל תטעו, כך רצה הרב עמיתה את הקשר. הוא תמיד העדיף כי נעמוד על רגלינו בעצמנו, ונפעל לקידוש שם השם בעולם, איש איש, במעשיו ובדרכו. הרב עמיטל לא טיפח קשר של תלות. אהבתכם, כפי שבא לידי ביטוי בימים אלו, תיתן לכם ולכולנו את הכוח להמשיך איש איש במעשיו, מתוך מחויבות לקידוש שמו יתברך בעולם. והרב שלמה, אני חושב שלא לא תמיד הבנו את זה. בסדר? כלומר, הנקודה הזאת היא נקודה שלרב עמיטל לא הייתה ברורה, אבל לנו בתור תלמידים היא לא תמיד הייתה ברורה. שהקשר עם הרב הוא קשר מאוד מאוד עמוק, גם אם המפגשים הם מפגשים מועטים. טוב, אז זאת נקודה ראשונה של האמון. הנקודה השנייה, שוב, גם בשבילה אני לא צריך להגיד כלום, אבל אני אגיד בכל זאת כמה דברים, והזהות הברורה של הרב עמיטל. והרבה פעמים גם אמירות נחרצות. עכשיו, לפעמים היה סתירות בין דברים, אבל זה היה מאוד מאוד ברור מי האיש ומהי דרכו, והיכול שלו להגיד דברים בנחרצות. אז אולי הדוגמה הכי מפורסמת בישיבה, שעדיין מצוטטת, כנראה שהיא קרתה פה, זה שהרי כידוע כל תלמיד הוא ראש ישיבה, כן? כל התלמידים יודעים איך לנהל את הישיבה הרבה יותר טוב מראשי הישיבה. ומדי פעם תלמידים היו מגיעים לרב עמיטל ומסבירים לו מה צריך לעשות בישיבה. ולפעמים היה לו סבלנות אליהם יותר, לפעמים פחות, והרבה פעמים הוא היה בא והיה תלמיד, מראה לתלמיד את החלון בחוץ ואומר לו שיש הרבה ג'בלות מסביב, ופה זה הג'בל שלי ונמצאת הישיבה הזאת, ואם אתה רוצה אתה יכול להקים על ג'בל אחר, ישיבה אחרת. אז אני חושב שזה אולי הדוגמה הכי פשוטה לעובדה שהיו קווים מאוד מאוד ברורים מהי הדרך ומה נכון. היה לזה עוד ביטויים של כל מיני דוגמאות של מי הוא מוכן שילמד בישיבה ומי הוא לא מוכן שילמד בישיבה. כן, הרצון של חבד וברסלב או חבד ומרכז. מי שחושב שכל האמת אצלו, אז הוא לא נמצא פה. והיו עוד כל מיני דוגמאות לאמירות נחרצות. אני אקח עוד דוגמה אחת. באחד השיעורים הרב עמיטל מדבר על העדיפות של בן אדם לחברו על בן אדם למקום. אז הוא אומר את הדברים הבאים. אדם שחושב שהקדוש ברוך הוא מחשיב מצוות שבן אדם למקום יותר ממצוות בן אדם לחברו, זה פגם הכרתי. הקדוש ברוך הוא צריך אותנו, הוא צריך את הכבוד שלנו. יש כאן טעות בעצם תפיסת האלוקות. אם אדם לא מקבל את זה, חושב שמצוות בן אדם למקום חשובות יותר ממצוות בן אדם לחברו, זה כאילו מסתכל על הקדוש ברוך הוא שלכבוד עצמו הוא דורש. אדם שחושב ככה, כל תפיסתו הדתית מעוותת. והיו עוד אמירות נחרצות, אולי נגיד עוד אמירה אחת, ששוב פעם, היא קשורה גם לרעיון הזה של אמון, שהגענו לישיבה תחילת שנות ה-90, באחד ה-90, הרב עמיטל מדבר על נישואים אזרחיים. אני לא יכול להסביר למי שלא חי, אז מה זה אומר נישואים אזרחיים בשנת 90, אבל זה בערך, אני לא יודע, זה כמו... כמו נישואים בין מכוניות בערך, בסדר? זה כאילו הזיה מוחלטת, לא יכול להיות בציונות הדתית, שמישהו יתמוך בנישואים אזרחיים, וזה היה נראה לנו מוזר לחלוטין. לרב עמיטל זה היה ברור שיש אנשים שלא יכולים להתחתן במדינה שלהם, זה בעיה מוסרית, אז המדינה צריכה למצוא להם פתרון. כמובן, הכוונה הייתה לנישואים אזרחיים לפסולי חיתון, אבל גם זה היה נראה לנו מאוד מאוד מוזר, והוא היה, תמיד היה אומר על זה, על המבט המוזר שלנו, שלא הבנו, הוא היה אומר, כן, שאין אדם עומד על דעת רבו עד 40 שנה. כלומר, יום, לא אמרנו שתגדלו תבינו, כי זה משפט מקטין, אבל זה היה משפט מגדיל, שיום אחד תבינו שמה שאמרתי אז, ובעצם כל התפיסה שלו ביחס לחקיקה דתית ולכפייה דתית, שהייתה נראית אז מאוד מאוד מוזרה, היום היא די מרכזית בציונות הדתית, מתוך באמת הראייה שלו לרחוק. ועכשיו אני רוצה להגיד משהו שבאמת לא הייתי צריך להגיד כלום על כל הפרק הזה, וזה הספר הזה. כלומר, שוב פעם, כשלמדנו בישיבה, אז הרב עמיטל נתפס בעינינו כבן אדם באמת גאון, מבריק, אגיד, שולף מהמותן זה לא נכון, הוא הכין דברים, אבל אין שיטה, בסדר? כמו שכן, להבדיל
שהרב הנזיר פגש את הרב קוק, אז הוא שואל אותו, רבנו, קדושה יש כאן, רוח, השפעה סגולית, האם יש גם תורת הרב, תוכן לימודים מסוים, שיטה? והרב קוק עונה לרב הנזיר, כן. ובאמת, זה כתוב פה בעדינות, אנו תלמידים ותיקים של הרב, התרגשנו מאוד מן הרשימה, שסיכמה בקצרה משנה חינוכית מגובשת, כלומר, כשהספר הזה נכתב, אז הבנו שיש משנה חינוכית מגובשת. כשלמדנו בישיבה, ידענו שהרב עמיטל הוא מאוד מאוד מיוחד, לא ידענו שיש שיטה. וברור שיש שיטה, היום גם אפשר לקרוא אותה בקלות, אז זה הדבר השני לגבי הדברים הברורים והשיטתיים. הדבר השלישי זה מה שכן, בין אמונה תמימה לגאונות, ופה אני רוצה לקרוא פסקה של הרב סבתו, שמופיעה בתחילת הספר מבקשי פניך. הרב סבתו מתאר בהתחלה את סבא שלו, ואז הוא אומר, לימים כשבגרתי ולמדתי במורה הנבוכים, ראיתי בכל פרקי הספר את חריפותו ודייקנותו של הרמב״ם, ואת רוחב דעתו. כשהגעתי לחתימת הספר, הנה אני קורא, ומפני זה מי שיבחר בשלמות האנושי, יאור משנתו וידע שהמלך הגדול המחופף עליו והדבק עמו תמיד, הוא גדול מכל מלך בשר ודם. למדתי פרטי הלכות ביד החזקה שלו הכתובים בדקדקנות, ופתאום אני קורא דברי שיר, וכיצד היא אהבה הראויה, ושיואב את השם אהבה גדולה, יתרה, עזה עד מאוד, עד שתהן נפשו קשורה באהבת השם, ונמצא שוגה בתמיד. ועוד ועוד, ושוב נמלאתי רגש אז, ושוב ראיתי מה שראיתי בילדותי, חריפות השכל ותמימות האמונה. ורוחב הדעת ועומק האהבה. ביקשתי לליבי, אומר הרב סבתו, שיקשיב וישמע מבקשי פני השם, החריפים בתורתם ותמימים באמונתם. ערומים בדעת ומתחטאים לפניו כבן המתחטא לפני אביו. וככה הרב סבתו פותח את הספר שבו הוא מתאר אחר כך את הרב ליכטנשטיין, ובדברים שלו, בספר לעובדך באמת, הרב סבתו מתאר שלוש שיחות שהיו לו עם הרב עמיטל, אני אתייחס פה רק לשתיים, אז השלוש השיחות מתייחסות לשלושה ספרים שהוציא הרב סבתו. הספר השני שאליו הוא מתייחס פה זה הספר על סוגיות הש"ס, ופה הרב עמיטל אומר לו, כן, מדבר עמיטל, הוא אומר, דע לך, למדתי את הספר שלך בעיון עם חברותה, הוא אומר לי, ולאחר שאמר מה שאמר על מאמר הספר, בעיקר בנושא שביעית, הוא מוסיף, אתה יודע למה התקשרתי אליך? לא בכדי לעודד ולשבח אותך על הספר בלבד, אלא מפני שהתפעלתי מכך שאתה מוכן להתווכח שם, עם החזוניש, להקשות, לדון ולתרץ. היום אנשים חושבים שאי אפשר כבר להתווכח בהלכה. צריך לקבל הכל כמובן מאליו. אני אינני לראות בני תורה שמוכנים להתווכח ולדון לשם שמיים, גם בדברי גדולים, לכן התקשרתי. אז זה הרב עמיטל כגדול בתורה, כאדם שקורא ספר ומחפש את החידוש, ויודע מהם החידושים ומה צריך לשים לב. זה השיחה השנייה. השיחה הראשונה זה על הספר כאפפי שחר, על הכובס עזרא סימן טוב. הוא מספר על הביקורת שהייתה על הספר, ומה הבינו ומה לא הבינו, ומה הרב עמיטל חשב על הספר, ואז בפסקה האחרונה הוא אומר ככה, חשוב לי שתדע, אני חסיד של הספר ושל עזרא סימן טוב. כבר שנים שאני מחפש את התמימות הזאת בעבודת השם. אנשים אינם מבינים את העומק והיופי שיש בתמימות. הלוואי ויכולתי לחנך לתמימות הזאת, היא כבר עבדה מן העולם. אז זה השילוב בין גאונות, בין שכל רחב, לבין אמונה תמימה, ומי שאני חושב שהכי תיאר את זה ביחד לדמותו של הרב עמיטל, וחברו, במידה מסוימת, אולי גם קצת תלמידו, אני לא מספיק מרגיש קרוב בשביל להגיד את זה, בוודאי חברו הטוב, הרב ברויר, שהרב ברויר, זה כתוב גם פה בהספד של הבן של הרב ברויר, אבל גם הרב ברויר בסיבת חנוכה בישיבה, אמר את הדברים האלה ואני אקרא, זה קצת ארוך, אבל בסדר. אך בין, הוא מתאר פה כמה תיאורים על פגישתו הראשונה עם הרב עמיטל אז בחברון, ואז הוא אומר, אך בעיניי כל הדברים האלה היו רק זוטות שלא כדאי לדבר עליהם, שכן בשבילי הופעתו של הרב עמיטל הייתה הופעה מטאורית, שעוצמתה לא נחלשה עד היום הזה. הנה מצאתי את שאהבה נפשי. איזו אמונה מדהימה בפשטותה, אמונה לא דוגמטית ולא כפויה, לא מאולצת ולא מלאכותית, לא מפני שכך כתוב בתורה וכך אמרו חז"ל, אלא מפני שכך אומרת אמונת הלב, ואין אדם יכול להתכחש לאמונה הנובעת ממעמקי הלב המאמין. ומצד שני, איזה
רציונליסט קיצוני. איזה שכל ישר, איזה common sense פשוט, איזו הבנה מעמיקה, גם למדנית, גם מדעית, כמעט אקדמית, איך הוא תופס את המציאות כמו שהיא, בלי לעצום את עיניו משום דבר שהוא רואה ומבין בשכלו. וכך שוכנים שני הכוחות האלה, זה בצד זה, בשלום ובהרמוניה גמורה, שכל שלא נפגע לידי האמונה, ואמונה שלא נתעררה לידי השכל. איך הרב עמיטל מצליח להתגבר על המתח ועל הקונפליקט שבין שני הכוחות האלה? פשוט מאוד, מפני שבליבו לא היה שום מתח ושום קונפליקט ביניהם. ממשיך פה הרב רויר ואומר, סיפר לי פרופסור ברשר שלמד אצלו בישיבת הדרום, שהרב עמיטל הצליח לעורר את רגשות תלמידיו ולהביא אותם לידי התרגשות של אמונה, אך מעולם לא פנה אליהם, אלא באמצעות השכל. איך הוא עשה את זה? האמינו לי, אינני יודע. וכך בסופו של דבר אומר הרב רויר, אינני מבין את הרב עמיטל. ממש כשם שקודם לכן לא הבנתי את האמונה. אף על פי כן, דבר גדול הרווחתי למפגש הזה עם הרב עמיטל. עד כה רק האמנתי שיש איזה מקום שבו האמת של השכל נפגשת עם האמת של האמונה. עכשיו, שוב לא הייתי זקוק להאמין, שהרי במו עיניי ראיתי את המפגש הזה באישיותו של הרב עמיטל. אף על פי שגם עכשיו לא הבנתי אותו. הרעיון הזה של, או הרעיון, המציאות הזאת של אמונה תמימה ושכל חריף, ושהן לא סותרות אלא משלימות, באמת היה פלא גדול, אבל שראי מי שזכה, שנזכה ללמוד מדרכו באמון, בבהירות, בשכל ובאמונה. יהי זכרו ברוך. שלום לכולם, שברשות ראשי הישיבה, רבנים, תלמידים, משפחה יקרה. זאת שאני אמר כמה משניות, לילוי נשמת סבא, רב עמיטל, אבל נפתח באמירה אישית. לא זכיתי להכיר אותו בחייו, לצערי. אני נשוי לנכדתו, לבת של חמי, הרב יואל. התחתנו שנה וחצי, לאחר פטירתו. האמת שהתארסנו בדיוק בשבוע הזה, ממש כמה ימים לפני היורצת של השנה הראשונה, אז, אבל בסוף לא הגעתי ליום הראשון פה בדיעבד, אני מצטער על זה כמובן, אבל לא זכיתי להכיר אותו בחייו. אני חושב שזה משותף להרבה מהיושבים כאן בחלל החדר, בבית המדרש, מכל מי שאין לו זקן לבן, אני מתכוון. הכוונה, רוב יושבי בית המדרש הצעירים, לא זכינו להכיר אותו בחייו. אנחנו זוכים להכיר אותו דרך תלמידיו, ראשי הישיבה, שאר הרבנים, ספריו, רוחו שאופפת פה את בית המדרש, יחד עם רוחו של הרב ליכטנשטיין, זכרו לברכה. אבל מפגש פיזי אמיתי, כמו שהרבנים לפניי כאן תיארו, חוויות משנים קדמוניות, לא זכינו להכיר. וזה בעצם איזה סוג של מתח, של תחושת החמצה, תחושה של פספוס, שאותי באופן אישי מלווה במהלך השנים, של סך הכל של כמה אני יכולתי להספיק בשנה האחרונה וכולי, אבל תחושה של מתח, ובטח מי שיושב בבית המדרש שלו וממש חי פה את משנתו, זה עוד, אולי גם סוג של תחושה של החמצה, שעל איש גדול, אדם גדול שהיה כאן והתהלך בינינו, בבית המדרש הזה ממש פיזית ואיננו עוד. אז אצלי סוג של תחושה ככה של פספוס. בדרך כלל התאריך של היורצייט הוא בעצם מגיע בשבתות האלה, בדרך כלל שבתות מתות מסעי מחוברות, ובדרך כלל ההזכרה חלה בתאריך הזה. אז כחלק מהניסיון למצוא מזור למתח הזה או להחמצה הזאת, פגשתי השבוע את, פתחתי את המורה נבוכים, הרמב"ן מצטט מורה נבוכים בשם של הרמב"ם, מצטט אותו על פרשת מסעי. ברשותכם נגיד דבר קצר בהקשר הזה, אולי זה יעזור גם לשאר האנשים עם המתח הזה, אם זה לא רק אני. לכאורה פשוט מסעי פותחת בתיאור מסעות שכולנו מכירים, עברנו את זה עם עם ישראל כבר במשך כל משמות, אנחנו עם עם ישראל במדבר, מתגלגלים בכל המסעות וכו'. אז לשמה החזרה, הלכאורה המיותרת הזאת על כל המסעות, עלו בכסות אריכות.
הרמב״ם בחלק, במורה נבוכים, חלק ג', פרק נון, מדבר על החשיבות של סיפורי התורה. לכאורה גם כל ספר בראשית, הכל סיפור אחד גדול, ויש גם כל מיני עריכויות לכאורה מיותרות. הרמב״ם לוקח כמה פרשיות בתורה ומדגיש את החשיבות שלהם. אחת הפרשיות האלו זה הפרשה שלנו, פרשת מסעי. הרמב״ן מצטט אותו, אני אצטט מתוכו, אומר הרמב״ם, הצורך להזכיר המסעים גדול מאוד, כי הניסים והאותות הנעשות היו אמיתיות לכל רואה. זה שעם ישראל הלך למדבר במשך 40 שנה, במקום מדבר, שממה, בלי מקום של מים, בלי מקום של מאכל, בלי שום דבר, בלי הגנה לכאורה, זה נס אדיר. התורה רוצה לספר את הנס הזה. אבל מי יאמין לנס הזה אחרי עוד כמה עשרות שנים? דור המדבר ילך לעולמו, הוא יכול לספר את זה מכלי ראשון, אבל מי יאמין לזה אחר כך עוד 100, 200, 3,000 שנה כמונו? לכן אומר הרמב״ם, אך בעתיד יהיו דברים בשמועה, ויחזיבם השומע, יחשוב שהדברים האלה היו בעצם, לא היו ולא נבראו. אבל מאותות התורה ונפלאותיה העצומות, עמידת ישראל במדבר 40 שנה. והתורה רוצה להדגיש, היה פה נס אדיר. לא להעריך פה את כל הלשון של הרמב״ם, אבל המציאות של מן, המציאות של באר מרים, המציאות של הגנה מפני אויבים וכו'. ואל תגיד לנו שהם הלכו ליד מקומות טבעיים או קשורים למקום יישוב, לא, מקומות רחוקות מן היישוב, ואינן טבעיות לבני אדם, לא מקום זרע, תאנה, גפן ורימון, לא לחם, לחם לא אכלתם, יין ושחר לא שתיתם, וכל אלה האותות הם במעשה נס, נראות לעין וכו'. זאת אומרת, זה נס אדיר. הנס הזה הולך להתפספס, זה הולך להיעלם הרי עוד כמה שנים. אומר הרמב״ם, וכאשר ידע הבורא יתברך, קדוש ברוך הוא ידע כי יעבור על אלה האותות מה שיעבור על דברי הימים. כדרכו של העולם יש סיפור, יש אדם גדול, יש נס גדול, אבל עם הזמן הסיפור הולך ומתפוגג, והזיכרונות הולכים ומתעממים, ועם אלה עוד כמה שנים אף אחד לא יאמין שהיה את הנס הזה פה במדבר. לא יאמינו השומעים בהם ויחשבו כעמידתם במדבר הזה, היה קרוב מן היישוב, כן, הם הלכו ליד, הם לא הלכו למדבר הסיני, הם הלכו למקומות שרלוונטיים, שאפשר לקחת אוכל וכו'. כמו המדברות אשר שוכנים שם בני ערב כיום, או מקומות שראיה בהם חריש וקציר, או יש שם עשבים וצמחים למאכל בני אדם, ושיהיה במקומות בהם בורות מים. בקיצור, סיפרו סיפור שהיה ניסים גדולים, אבל למעשה דגו לעצמם כמו שצריך וכל מיני קומבינות וכו'. אומר הרמב״ם, על כן הרחיק מליבות בני האדם המחשבות האלה וחיזק אל האותות, כולם בזיכרון המסעות. לכן התורה כתבה את פרשת מסעי באריכות גדולה על כל המסעות, כדי להדגיש לנו שהדבר היה פה נס אלוקי, לא היה פה שום כיזוב או שום שקר או שום תעמולה, ולכן התורה מדגישה ומעריכה פה במסעות הללו. אני מסיים בהקשר הזה. כדי שיראו אותם הדורות הבאים וידעו האותות הגדולות איך יעמדו בני האדם במקומות ההם 40 שנה. אם ניקח את זה למה שפתחנו בו, אז באמת אני לא זכיתי להכיר את הרב מיטל בחייו, לצערי, וחלק מבעלי היושבים חופשי בית המדרש גם לא. אני חושב שהתנועת הנפש של זיכרון היא תנועה שהיא מורכבת משתיים. אחד, כמו מה שתיאר פה מקודם הרבנים לפניי, מי שחש אותו, הרגיש אותו, חי איתו, היה איתו במגע יומיומי, כתלמיד, כמשפחה. אבל יש סוג אחר של זיכרון, שזה רוב העולם, מי שיזכה להיפגש עם הרב עמיטל, זה אנחנו כמול דור המדבר. לא היינו שם, אבל אנחנו יכולים לקרוא עם את פרשת מסעי ולהגיד איזה ניסים גדולים ואיזה אותות אדירים היו שם. ולעמוד היום, בעצם לנסות לגעת ברב עמיטל דרך תלמידיו, דרך ספריו שהוזכרו פה מקודם, חלקם, דרך בית מדרשו, וזה סוג נוסף של זיכרון שהוא לא פחות, אולי הוא פחות חי, כן? הוא פחות מוחשי, אבל הוא לא פחות חשוב, כמו שהתורה פה מדגישה במסעי, שבעצם הזיכרון הזה יש בו, יש לו ערך לא רק לדור, לא רק למי שפגש אותו, אלא גם למשך מאות ואלפי שנים. אז אני מנסה לנחם את עצמי, כן? בימי בין המצרים, שעל אף שפספסתי את המפגש החי איתו, אנחנו נזכה, זוכים, להיפגש עם המפגש בכלי שני וכולי, אבל עדיין מפגש שיכול להחיות ולתת רוח למשך שנים. ברשותכם נלמד מספר משניות באותיות השם. ניסיתי לבחור ככה משניות שאפשר להגיד עליהן כמה דברים גם בקשר לדמותו של הרב עמיטל.
אז נפתח במסכת הישיבתית, אני לא מגיע לרף של חמי, כן, פה שיעור בשני הלכות למשה מסיני ביחד, אבל משנה בסוכה, מי שיש לפניו סוכה, פרק ג' משנה י' ג', האות י'. יום טוב הראשון של חג, שחל להיות בשבת, כל העם מוליכים את לולביהם לבית הכנסת. למחרת משקיעינו באין, כל אחד ואחד מכיר את שלו ונוטלו. מפני שאמרו חכמים, אין אדם יוצא ידי חובתו ביום טוב הראשון של חג בלולבו של חברו. משנה מפורסמת, לקחתם לכם, משלכם, יום טוב ראשון, אדם לא יוצא, לא בשאול וכו', צריך שהלולב יהיה של הנוטלו. בשער יום התוכה, אדם יוצא ידי חובתו בלולבו של חברו. זה המשנה בג' י' ג'. הגמרא פה בהמשך בסוף העמוד, בדף מ"א עמוד ב', מתארת את אנשי ירושלים ואיך הם היו מחזיקים, מה היחס שלהם למצוות והיחס שלהם דווקא ללולב, גמרא מפורסמת. תניא, רבי אליעזר בר צדוק אומר, כך היה מנהגן של אנשי ירושלים. אדם יוצא מביתו ולולבו בידו. הולך לבית הכנסת, לולבו בידו. קורא קריאת שמע ומתפלל ולולבו בידו. קורא בתורה ונושא את כפיו, מניח על גבי הקרקע, הולך לבקר חולים, לנחם אבלים ולולבו בידו. נכנס לבית המדרש, פה זה המקום היחידי שהלולב לא בידו, משגר לולבו ביד בנו, ביד עבדו וביד שלוחו. רש"י שם אומר, כדי שמעת בית צילותה, כן, צריך ללמוד בעיון הזה, אז אין זמן לחששים שהלולב ייפול ויפסל וכו', אז לכן הוא משלח אותו. שואלת הגמרא, טוב, סיפור יפה, אבל מהי כמה שמלן? להודיעך כמה היו זריזים במצוות. לכן אדם נושא לולב, הוא נושא אותו כל הזמן איתו. בהקשר הזה של הרב המיטה של סבא, ממש פחות מה שאני מתרשם מהסיפורים וכולי, שככה להפחות אשתי מספרת לי, שהוא היה אדם זריז. כן, לא היה פה הרבה זמן להתלבטויות, וזה דברים שאתה צריך להכריע, היה מכריע במהירות, גם בספקות חתיים וגם בספקות בחיים, כל דברים של המציאות של החיים, לא, 1001 להתלבטויות, היום אנחנו דור שאוהב להתלבט. אני מדבר פה על הצעירים שבינינו, כן? אוהבים להתלבט, לחשוב, להתפלסף, זריזות, זריזות זה מגמה שפעמים צריך ללמוד אותה לעשות את כמה שיותר דברים בזריזות, בלחתוך, ולא באובר מחשבה. עוד ה', שוב, מסכת סוכה, פרק ב', משנה א'. משנה מפורסמת, הישן תחת המיטה, בסוכה לא יצא ידי חובתו, כן? מי שישן תחת המיטה, בעצם צריך לומר שהמיטה פה היא מעל 10 טפחים, אלה זה יוצא שזה אוהל, אוהל הרי. בעצם מי שישן תחת האוהל הזה בעצם מפריד בינו לבין הסכך. אמר רבי יהודה, לא נכון, נוהגים היינו שהיינו ישנים תחת המיטה בפני הזקנים ולא אמרו לנו דבר. כדעת רבי יהודה, שסוכה היא בית קבע, לא עתי אוהל הרי ומבטל אוהל קבע. סיפור, אומרת המשנה, אמר רבי שמעון, מעשה בתו יעבדו של רבן גמליאל שהיה ישן תחת המיטה. אמר להם רבן גמליאל לזקנים, ראיתם תו יעבדי שהוא תלמיד חכם, יודע שהעבדים פטורים מן הסוכה, לפי כך ישן הוא תחת המיטה. כאן אנחנו רואים מהסיפור הזה כמובן, שאסור לישון תחת המיטה, בניגוד לדעתו של רבי יהודה, ובעצם כמו שאמר תנא קמא, שלא יצא ידי חובתו. וממשיכה המשנה, ולפי דרכנו למדנו שהישן תחת המיטה לא יצא ידי חובתו. על זה הגמרא בכ"א עמוד א', מביאה מימרא, גם מימרא מפורסמת. תניא, אמר רבי שמעון, משיחתו של רבן גמליאל, דגש על המילה שיחתו, למדנו שני דברים. למדנו שעבדים פטורים מן הסוכה, כן? לכן תבי שהוא תמיד חכם, הוא לא ישן תחת הסוכה, כי הוא עבד. וגם למדנו שישן תחת המיטה לא יצא ידי חובתו. שואלת הגמרא, נו, ולמה מדבריו של רבן גמליאל, מה זה משיחתו? אגב, אוכל כמה שמרן, כי הד אמר רב אחא בר אדא, ואמרי לרב, אמר רב אחא בר אדא, אמר רב אמנון, אמר רב, מנין שאפילו שיחת תלמידי חכמים צריכה לימוד, שנאמר, ועלה הוא לא ייבול. כן? שלכן הוא אמר דווקא שיחתו ולא, ולא מדבריו של רבן גמליאל. אני חושב שקודם כל יש פה הרבה שיחות של הרב עמיטל שנאמרו ממש במקום הזה, פיזית. אבל זה שיחות שהוכנו ונאמרו וכו', וכמו שנאמר פה מקודם, יש שיחות שהם ככה היו, שיחת תלמידי חכמים, מה שאתה לא מכין ואתה פשוט חי אותו באופן רציף, ואני חושב שבאמת מסיפורים ששומעים ושנכתבו, זה הרבה סיפורים הם בעצם לא דווקא מהשיחות הגדולות המוכנות, ודווקא הסיפורים של החיים, כן, משיחת תלמיד חכם, כן, משהו שבן אדם פנה אליו ככה בהתקלה, מה שנקרא. אנחנו היום דור שאוהב להתקיל את רבותיו
השכם והרב, אז בלי להכין יותר מדי, ובאמת השיחה שהרב ככה, מה שהוא ענה לו משיחת תלמידי חכמים, שהיא צריכה לימוד, זה שיחות ואמירות שבעצם הרבה דברים שנלמדו, דווקא הגיעו דרך השיחות תלמידי חכמים הללו שלו, ולאו דווקא בנוסף כמובן לשיחות המוכנות, אבל זה משהו שמייחד ומיוחד בשיטתו החינוכית. האות וו, משנה בסוטה, פרק א', משנה ת', המשנה פה מדברת על מידה טובה, במידה שאדם מודד, בא מודדין לו. אז המשנה התחילה, המשנה הקודמת במידות של פורנות, פה זה מידות טובות. מרים המתינה למשה שעה אחת, שנאמר, ותצב אחותו מרחוק. לפיכך נתעכבו לישראל שבעת ימים במדבר, שבעה ימים במדבר, שנאמר, ואמנון נסע עד יאסף מרים. אולי נוסיף על זה מילה על סבתא, הרבנית עמיטל שתחיה, מרים, שבאמת... אמנם עם הרב, לא זכיתי לפגוש, אבל לצוותא, ברוך השם, זכיתי וזוכה. ובאמת, כמו שנאמר פה מקודם, על ידי הרב הקודם, המפגש באמת עם הדמות החיה של, של סבתא, של הרבנית, הוא באמת מרגש כל פעם ונותן לחוות את הדמות שלו דרך הדמות שלה, אבל גם היא כדמות בפני עצמה, יש את חבר כחבר דמי, והמפגש... איתה, ובוודאי שכבר זוכר לראות נינים ונינות ובני נינים, אז זה משהו ככה שמאוד מרגש ונותן לנו, גם לא פגשנו אותו, אבל פוגשים אותה, והיא לא תצב אחותו מרחוק, היא מאוד מקרוב. יוסף זכה לקבור את אביו, ואין באחיו גדול ממנו, שנאמר, והיה על יוסף לקבור את אביו, והיה על אמו רכב, גם רכב, גם פרשים, מי לנו גדול מיוסף, שלא נתעסק בו אלא משה. משה זכה בעצמות יוסף, ואין בישראל גדול ממנו, שנאמר, ויקח משה את עצמות יוסף אמו, מי גדול ממשה שלא מתעסק בו אלא המקום, שנאמר, ויקבור אותו בגיא. כן? כי בכל הקדוש ברוך הוא בכבודו עצמו קבר את משה רבנו ויקבור אותו בגיא. לא על משה לבדו אמרו אלא על כל הצדיקים, שנאמר, והלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. שהקדוש ברוך הוא דואג לקבורותם של כל צדיק וצדיק. האות ד' נדרים. יוד, פרק יוד, משנה ד' כמו שאמרנו בדרך כלל, הפרשיות האלה של מטות נושאי, זה הפרשיות שיוצאות היורצייט, אז באמת פרשות מטות שפותחת, שקראנו אותה השבת, פותחת בכל דיני הנדרים. דרך תלמידי חכמים, אם יש קלה, כן, שהולכת להתחתן, עד שלא הייתה יוצאת ביתו מאצלו, אומר לה, כן, לפני שהולכת להתחתן, האבא אומר לה, כל נדרים שנדרת בתוך ביתי הרי הן מופרים, כי רק בזמן שהיא תחתיו, אז הוא יכול להפר את נדריה. וכן הבעל, בעצם הערוס, עד שלא תיכנס לרשותו, אומר לה, כל נדרים שנדרת עד שלא תיכנס לרשותי הרי הן מופרים, כי ברגע שתתחתן איתו, אין בעל מפר בקודמי. ממילא, לכן לפני שהוא מתחתנים, עוד בשם אורסים, אז בעצם הבעל הערוס מפר להרוסתו, שמשתיכנס לרשותו, אינו יכול להפר. נגיד פה נקודה שחשבתי לה בהקשר של המשנה הזאת, של אצל הרב עמיטל ומשנתו, באמת היה את הנקודה של היחסים בין כביכול בזמן שאתה אצל האבא או אצל ההורים או בהתחלה, ובין שאתה בעצם מפתח עצמאות, שאתה כבר מתחתן עם הבעל כביכול, כן? היה לו יחס מאוד, גם מבחינה פסיקת הלכתית, אני שמעתי הרבה פעמים את הביטוי הזה של לא להוציא לעז על הראשונים, כל דברים שאנחנו רוצים לחדש או לעשות וכו', אתה אומר, יאללה, בוא נשנה את המנהג, נוסיף, ו... המשפט או המימרה של לא מוצאים לעז על ראשונים, שאתה עכשיו בבן לך, מה עם כל הדורות הראשונים? איפה היית שהם לא עשו את זה? מי אתה שתעשה את זה? אז זה המושג של כאילו, של להיות אצל האבא, כאילו לסמוך על הבית אב, כן? לא עכשיו להמציא פה חידושים מחדש, ולהיות סמוך ובטוח על הדורות הראשונים, ולא לחשוב שאנחנו יותר צדיקים או גדולים מהם. מצד שני, באותו משפט, תוך ידי דיבור, הצד הזה של להיות עם הבעל, כן? כביכול להיות בצד השני של ה... חדשנות הלכתית, חדשנות מחשבתית, שלא היו בדורות הקודמים, ופה אצל הרב עמיטל כל מיני חידושים שלא היו לפני זה. אז פה זה בעצם הרשות של לצאת מהרשות של אבא, להיכנס לרשות של הבעל, להיות בעצם, לא להסמך על העבר ולהפטיר כאשתקד, אלא תמיד להיות בקדימה, להתחדש ולהתקדם.
המשנה האחרונה, לכבוד שנת השמיטה, זה בעצם המשנה האחרונה של מסכת שביעית, פרק י', משנה ט', ובזה אני מסיים, האות ה'. המחזיר חוב בשביעית, רוח חכמים נוחה ממנו, אנחנו מתקרבים לסוף שנת השמיטה, כמובן, שמיטת כספים. המחזיר חוב בשביעית, רוח חכמים נוחה ממנו. הלווה מן הגר שנגרו בניו אמו, לא יחזיר לבניו, ואם יחזיר, רוח חכמים נוחה ממנו. כל המטלטלים נקנים ממשיכה, וכל המקיים את דברו, רוח חכמים נוחה ממנו. המשנה בונה פה שלושה מקרים, שבעצם רוח חכמים נוחה מהבן אדם, שמצד הדין הוא יכול לעשות, כן, לא חייבים להחזיר את החוב בסוף השמיטה. כן, שמיטת כספים, החוב הולך ונשמט, אבל אנחנו פה יורדים לעומק דעתם של חכמים, שהם לא רוצים שהאדם הבא, החייב, כן, ימשיך להיות חייב, אלא אתה יכול לוותר לו על החוב. אל תתאפס למחויבות הלכתית, אלא לך עם רוח חכמים. קנה לגבי גר שנגרו בניו אמו, לא יחזיר לבניו, ואני כן אחזיר, פה המפרשים דנים, באיזה מצב זה, האם אורתם מקדושה ולדתם מלוגשה, פה מדובר שבעצם נתגיירו בניו אמו, ולכן התהליך שאפשר להחזיר להם. כל המטלטלים נתקים ממשיכה, כן, זאת אומרת, אם עושים משיכה רק אז יש קניין, מאף על פי כן, כל המקיים את דברו, אפילו שהוא עדיין לא משך, רוח חכמים נוחה ממנו שלא יפר את הדיבור שלו ולא יקלקל, אפילו המעיס הממוני, הקנייני עדיין לא נעשה. נסיים בזה שבעצם חלק ממשנתו של הרב עמיטל, היא בעצם האמירה שאדם, צריך להיות אדם כזה שרוח חכמים, ונוסיף פה שלא רק חכמים, אלא גם אלה שאינם חכמים, נוחה ממנו להיות נוח למקום, ונוח לבריות.